לעון עבולי להזמין את נשיאת האקדמיה הלאומית למדעים, פרופסור רות ארנון, כדי לפתוח את כנס הארץ. תודה רבה. ונהנית לפתוח את כנס אננס. כפי שאתם בוודאי מכירים, אז התוכנית של ארגון אננס היא אחת התוכניות היוקרה של האקדמיה. אנחנו מאוד שמחים ומודים למר מרסל אננס, שזכרו אותו בתמונות, על תרומתו הנדיבה שבאמת אפשרה לנו, מאפשרת לנו, לקיים את התוכנית הזאת. השנה זה כבר סיפור השנה העשירית, נכון בת שבע? שאנחנו נעשים שהתוכנית הזאת קיימת. ואנחנו מאוד גאים בתוצרת של ה... אני יכולה להשתמל על התוצרת כאן. יש לנו כמה וכמה בוגרים שהם הגיעו להישגים מאוד נעים. אחד מהבוגרים, גיא רון, יש לו, שנמצא פה היום, הוא מכהן היום במשרה אקדמית באוניברסיטה העברית, ואני מבינה שהוא גם, גיא, אתה גם יושב ראש ועדה? לא, חבר בוועדה לאומית. חבר בוועדה, בוועדה שעוסקת בנושאים מסוימים בשיפוט שעובד במסגרת האקדמיה. יש כבר מלגאים שסטודנטים, מלגאים בעבר, שסטודנטים שלהם הם היום מלגאים, מלגאי אננס. ככה שבהחלט התוכנית הזאת נושאת פירות ומביאה לנו הנאה וגאווה. והגאווה מיוחדת לנו שבשנה שעברה, בעצם לא, בתחילת השנה, החברה הישראלית לכימיה העניקה פרסים לסטודנטים מצטיינים, לגרדיאל סטודנטס מצטיינים, ומתוך שישה שקיבלו את הפרס, ארבעה הם מלגאי אדמס, אני אקריא אולי את השמות שלהם, אריאל אפק, אני לא יודעת אם הם נכון אתם פה, אריאל אפק, אסף בן משה, כאן, סופיה בוחבוט, איננה, ודוד סיביון, יופי, אז קודם כל מזל טוב לכולכם. אנחנו באמת רואים בזה נקודת זכות למלגת אננס ולוועדת השיפוט, שבוחרת מלגאים באמת מצטיינים, שזוכים להכרה גם לא במסגרת האקדמיה, אלא במסגרת יותר כללית. השנה, כפי שאתם שמעתם בוודאי, אנחנו העלינו את גובה המלגות, במידה מסוימת כדי להתגבר על כך שהמלגות הן בדולרים, וערך הדולר ירד, אבל עשינו גם מעבר לזה. אני חושבת שהמלגת אננס היום היא המלגה היוקרתית ביותר בין המלגות שניתנות בארץ, ואני מקווה שגם המלגאים שזוכים בהם הם יהיו יוקרתיים, היו יוקרתיים, עכשיו יוקרתיים, וימשיכו להיות עוד לפחות יוקרתיים באותה מידה גם בעתיד. אז קודם כל אני מאחלת לנו יום מוצלח. יש שלוש הרצאות שאני מכירה את שלושת המרצים, כולם מרצים יוצאים מן הכלל, אני בטוחה שתהנו במשך היום הזה, ואני מאחלת לכם גם הצלחה בעבודה, גם הנאה במשך היום, וגם יצירת קשרים ביניכם שיתרמו לזה שמשפחת מלגאי אדמס תהיה יותר איתנה. אז יום מוצלח. תודה רבה רותי, ותודה רבה שבתוקף תפקידך את
מאוד תומכת בכל הנושא הזה של קידום ילדות אדם, זה העלאת כמות הכסף שאתם מקבלים. אני רוצה לברך את כל המדענים הצעירים שיושבים פה ולאחל להם שיעשו חיל ויצליחו בדרכם. זה כבר קלישאה להגיד היום עד כמה המדע הישראלי הוא חשוב למדינה הזאת, דלת המשאבים, שבעצם המשאב די מרכזי שלה זה המוח האנושי, וברור לגמרי שמי שעל כתפיו מוטלות, מוטלים, סליחה, כל ההישגים של העתיד, זה הנוער, ואתם מהווים דוגמה למצוינים, שאני מקווה שעתיד גדול נשקף להם, ותודה רבה על ההישגים שלכם עד עכשיו, שכבר שמענו עליהם. אני רוצה להעיר איזו הערה כללית בקשר למחקר שאתם עושים. יש התלבטות מאוד, מאוד גדולה אצל הנוער כמובן, מה ללמוד, איך ללמוד, מה חשוב ומה לא חשוב. אני רוצה להגיד לכם מניסיון של מדענים מבוגרים קצת יותר, שלא כל כך חשוב בדוקטורט להוציא מאמר לנייצ'ר או לסיינס, שזה בעצם היום כמעט השאיפה של כל מדען צעיר. מה שחשוב זה ללמוד, והמדע של המילניום הזה ושל המאה הזאת הוא מדע מלטי-דיסציפלינרי, ומה שצריך לעשות בדוקטורט זה פשוט ללמוד וללמוד וללמוד מה שיותר דיסציפלינות. אם מסתכלים אחורה, למשל, אני חושב שבדקתי את זה לפני כמה שנים במכון ויצמן, איזה חלק מהפרופסורים מתעסקים במה שהם עשו בדיוק בדוקטורט, וזה יוצא חלק די זהיר. ומה שמסייע לרוב האנשים זה ידע שהם רכשו בדוקטורט, חינוך לערכים ומצוינות מדעית והשתלמויות בהרבה שטחים, כאשר הרבה פעמים עבודה מלטי-דיסציפלינרית התגבשה למשהו ייחודי עם התחרות העולמית שקיימת בארץ, על משרות בארץ ובעולם. קשה מאוד להצליח היום, ואני חושב שידוע לכולם שאינגרידיאנט מאוד חשוב זה המלטי-דיסציפלינריות של החוקר, אז אני מעודד אתכם להשקיע בזה את עיקר זמנכם בלימוד הזה, ולא בשאיפה למאמרי יוקרה והתקדמות רק בשטח אחד. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ואני אעבור לאנגלית. Thank the donor, Marcel Adams, for his generous investment in young science in Israel. Ruth already mentioned the results of the Adams. The purpose of this gathering together is Gilbushore. I don't know how to say it in English, and it's related to what I said, the multidisciplinary aspect of research, and we hope that some of you would intensify the interaction with the other members of the Adams family, namely the other students and with other people in their departments or other disciplines. I'd like to thank also the committee who is working extremely hard. The job is very difficult. The job of the selection committee is very difficult because there are numerous excellent people, and often it's very hard to decide who is more promising. So over the years they did the best. And I'd like to thank Moti Heimblum, Moti Segev, Avraham Nitzan, David Kashdan ומשה אורן, כולם חברי האקדמיה הלאומית למדעים שמשקיעים זמן בניסיון לנחש מי הם מדעני העתיד המבטיחים של המדינה הזאת. בהזדמנות זאת אני רוצה להודות גם לבת שבע שיושבת פה ומקדישה את מרצה וזמנה
כדי לקדם את כל הנושא הזה של מלגות הארץ. בקטע הזה אני רוצה לסיים את ההקדמה ולקרוא למרצה הראשון בן שילו. אני אציג אותו בקצרה מפני שקיבלתם כולכם את החומר הביוגרפי על האנשים. פרופסור בן ציון שילו, שכולם מכירים אותו בשם בני, גדל והתחנך באוניברסיטה העברית בירושלים ולא במכון ויצמן, אבל אחר כך הוא עבר למכון ויצמן אחרי השתלמות פוסט-דוקטורלית במקום מעולה כמו MIT, ששם הוא הוכיח לראשונה שרצפי DNA בגנום של בעלי חוליות המבודדים חלבונים פרוטו-אונקוגנים שמורים בגנום, גם בגנום של זבוב הפירות. מה שאומר שזה באמת אלמנט מאוד חשוב. מרבית שנות המחקר הוא עסק באמצעות שיטות גנטיות מאוד מתוחכמות שהולכות ונהיות יותר ויותר מופלאות. אני למשל בתור חוקר מוח לא זיהיתי, אני מודה שלא זיהיתי את הגדולה בשיטות האלה שהתפתחו ב-30-40 השנים האחרונות, וכל יום קורה שם סיינס פיקשן חדש שתורם גם לשטח שמעניין אותי. עיקר העבודה שלו הייתה על הקולטן EGF, ולאחרונה הוא עובד גם על החלבון אקטין. בני הקדיש הרבה זמן כדי לקדם את המחלקה לגנטיקה מולקולרית, שאחת המחלקות המפוארות במכון. היה גם ראש מועצת הפרופסורים וראש הוועדה להענקת קביעות, דבר חשוב לכל הנוער, וגם דיקן הפקולטה לכימיה שעוסקת בנושא חשוב וגורלי לצעירים, דהיינו קליטתם במוסדות המחקר בארץ. והיה פרופסור אורח באוניברסיטת ייל ובאוניברסיטת סטנפורד ובמכון ללימודים מתקדמים באוניברסיטת הרווארד. כבר מעורב מה שנקרא, הוא זוכה בפרס ברונו, בפרס יוקרתי למדענים צעירים, ואני מאחל ליושבים פה לזכות בפרס הזה, שנראה שהוא עדיין קיים. לאחרונה הפרס החשוב הזה, פרס אמת בגנטיקה שהוא קיבל השנה. בני, תודה. חוויה מיוחדת כי עשיתי דוקטורט שלי מעבר לכביש, איפה שהיה עדיין יש במצער האיטלקי, מחלקה לגנטיקה, היה לה סחרה חצי מהמצער האיטלקי ושם הייתה כל הפעילות של המחלקה, כך שנחמד לחזור לכאן. אני אדבר היום על אחד הנושאים שאני חושב שהם המרתקים ביותר בביולוגיה שקשורים לשאלה של התפתחות עוברית, איך הוא בא מתפתח, ומה למדנו על התהליך הזה ב-30 השנה האחרונות, וזה נושא שהוא כמובן מדהים ומסעיר את הדמיון, כי רק לראות את המבנה והצורה של עוברים מתפתחים, גם של בני אדם וגם של יצורים אחרים, זה דבר פשוט פלא שכל פעם מפעים אותנו מחדש. למרות שהיו מהפכות גדולות בשטח ב-30 השנה האחרונות, רוב האינפורמציה הזו בעצם לא עברה לקהל הרחב, והיא חשובה לא רק מבחינת העניין שהיא מעוררת, אלא גם בגלל שהיא מעלה אפשרויות רפואיות שנפתחות בפנינו, וכל אחד מאיתנו יהיה חשוף אליהם בשנים הקרובות. ולכן חשבתי שחשוב מאוד למצוא דרך להעביר את התגליות האחרונות אל הקהל הרחב בצורה שתהיה יותר בלתי אמצעית. והרעיון ש... נחזור קודם לעניין שהשאלה היא בעצם איך, כאן זה לא חללית שנוחלת על הירח, אלא תא זרע שמפרה את תא הביצה, ובעצם כל האינפורמציה הגנטית שתהיה בתא הראשוני הזה נמצאת בכל התאים של העובר, והשאלה היא איך אותה אינפורמציה בסופו של דבר מכתיבה תבניות, כך שכאשר אנחנו מסתכלים על
תאומים זהים, רואים באמת תבניות כל כך דומות, איך האינפורמציה שנמצאת ב-DNA מתורגמת לתבניות. וכפי שאמרתי, היו בשטח התפתחויות מאוד דרמטיות, והשאלה הייתה איך להעביר את זה בצורה בלתי אמצעית לקהל הרחב, וחשבתי על דרך שאפשר יהיה באמצעותה להעביר את המדע המרגש הזה אל הקהל הרחב על ידי שילוב של תמונות מדעיות שהן מאוד יפות ואסתטיות, יחד עם תמונות מהעולם האנושי שאני אצלם, והשילוב בין אינפורמציה מהעולם המדעי והעולם האנושי צריכה להפוך את האינטראקציה הזאת ליותר בלתי אמצעית וישירה, ואני מנסה להציג בפניכם את הגישה הזאת היום. כאשר הרעיון הוא שאומרים שתמונה שווה 1,000 מילים, כי ברגע שאנחנו רואים תמונה ישר מעלה בנו את כל הזיכרונות והאסוציאציות האישיות שלנו, בעוד שכשמסתכלים על תמונה מדעית, אתם רואים שהיחידי שמסתכל על התמונה כאן זה התינוק, אפשר להגיד שתמונה מדעית היא חסרת ערך ללא 1,000 מילים, בגלל שרוב האנשים, כולל מדענים שאינם בשטח, אינם מכירים את הקונטקסט העמוק יותר שנמצא מאחורי התמונה. והשאלה אם אפשר לחבר בין שני העולמות האלה בצורה יותר ישירה ובלתי אמצעית. והרעיון הזה הוא בעצם לא מקורי. ב-1665, כאשר רוברט הוק, שהיה ממציא מדהים שגילה המון דברים, הסתכל במיקרוסקופ שלו על קליפה של אלון שם, הוא ראה את המחיצות האלה, והוא אמר המחיצות האלה נראות כמו תאים של נזירים, שנזירים גרים בהם. These look like cells of monks, so we will call them cells. זאת אומרת שהמילה תא בקונטקסט הביולוגי שלה מקורה באנלוגיה לעולם האנושי. וזה בעצם מה שאני מנסה לעשות כאן, ליצור מצב שבו המתבונן האנושי ירגיש כמו תא בעובר מתפתח, ולהפוך את כל האינטראקציה הזאת ליותר ישירה ובלתי אמצעית. והפרויקט הזה יש לו כמה פנים, יש את התמונות עצמם שהצגתי אותם במספר תערוכות בינתיים, החומר הזה גם כתבתי עליו טקסט, הוא יצא בתור ספר של טקסט עם התמונות בהוצאת אוניברסיטת ייל, ויש כמובן את ההרצאות הפופולריות או לא פופולריות כמו זאת שאני נותן היום. אז נחזור לשאלה של למה אם כל התאים מכילים בדיוק את אותה האינפורמציה, איך זה שתאים שונים אונליין. לפני שאני מתחיל, אני מתנצל אם לביולוגים מביניכם חלק מהדברים שאני אגיד יראו טריוויאליים, אבל תחשבו על זה בקונטקסט של איך להציג דברים ולא רק על התוכן עצמו, אז אולי זה יהיה יותר מעניין. אז השאלה הראשונה היא, למה תאים נראים כל כך שונים אחד מהשני, את העצב, את השריר, כאשר כולם מכילים את אותה אינפורמציה גנטית? כאן למשל אנחנו רואים את השריר עם המבנה המורכב והסדרתי שלו שמאפשר את תהליך ההתכווצות. והתשובה לזה היא שבכל תא בגוף שלנו ישנם 25,000 גנים, אבל התא מנצל רק חלק מהגנים כדי לבטא אותם וליצור חלבונים שיתאימו לתפקוד המיוחד של כל תא ותא. כך שהבחירה של איזה גנים לבטא כדי להרכיב את התא היא בעצם זאת שקובעת את הזהות השונה של תאים שונים, כמו אם תרצו כרטיסייה שאפשר לשלוף ממנה כרטיסיות שונות בהתאם לצרכים בכל רגע. אבל זה בעצם, כאן זו תמונה סטטית של המצב הסופי של תאים אחרי שהם עברו התמיינות, ומה שאנחנו בעצם רוצים להבין הוא את תהליך ההתמיינות עצמו. איך אנחנו מתחילים מקבוצה של תאים שזהים אחד לשני ובסופו של דבר יוצרים מבנה מורכב כמו הגפה של העכבר שאתם רואים כאן עם שרירים וגידים ועצבים, איך נעשית ההתמיינות לאורך התהליך ואיך נעשה התיאור בין התאים השונים והרקמות השונות כדי ליצור את המבנה המדהים הזה. והניסוי המהפכני ביותר בשטח שלנו, אולי שהתחיל את כל השטח של ביולוגיה התפתחותית, נעשה על ידי הילדה מנגולד והאנס שפמן ב-1924, כאשר מה שהם עשו היה לקחת תאים מאזור בעובר הצפרדע או הסלמנדרה
שייצרו בסופו של דבר את הראש, וניתן לזהות את התאים האלה, כי זה המקום שבו נוצר הכפל הראשוני בעובר, ולהשתיל אותם באזור צדדי יותר של עובר אחר. עכשיו, הם השתמשו, ניתן היה להבדיל בין התאים של התורם והמקבל, כי התאים של התורם היו אלבינו, והתאים של המקבל היו בעלי פיגמנט, כך שניתן היה לזהות אחר כך את התאים השונים. והתוצאה המדהימה שהם קיבלו הייתה שבעקבות התהליך הזה של ההשתלה נתקבל עובר עם הכפלה מדויקת של אזור הראש ושל רוב האזורים האחרים בעובר. אתם יכולים להגיד מה מפתיע כאן, לקחנו תאים שיעשו ראש והם באמת עשו ראש, אבל ההפתעה בניסוי הייתה שרוב התאים שיצרו את הראש החדש מקורם בעובר המקבל ולא בתאים של העובר התורם. ולכן ההשלכה הייתה קודם כל שהייעוד של תאים איננו נקבע מראש אלא מאוד פלסטי, ותאים יכולים לשנות את הייעוד שלהם במהלך ההתפתחות בהתאם לשכנים ולדו שיח שלהם עם הסביבה. והמחשבה הזאת על דו שיח דינמי בין תאים הייתה חדשה לחלוטין, הוא קרא לה induction, היכולת של התאים של אזור הראש כאן להשרות על התאים השכנים את היכולת להתמיין לתאי ראש, הייתה התהליך שהוא גילה, וכמובן עולה השאלה איך זה קורה ואיך המבנה החדש שנוצר כל כך מדויק ומסודר. ואם המהות של הניסוי הזה היא העובדה שהתאים עומדים בפני בחירה, ניתן, אני מנסה כאן להראות את זה בתמונה הזאת, שאומרת בעצם שההבנה של הביולוגיה ההתפתחותית נעוצה ביכולת להבין את אותם צמתים שבהם התאים בוחרים את הייעוד שלהם ואת הגורמים שמשפיעים על אותה בחירה. כמובן שכאשר רואים את התמונה הזאת אי אפשר שלא לחשוב על השיר המדהים של רוברט פרוסט, וכמה שהוא פשוט הוא נכון שוב ושוב כל פעם כאשר חושבים עליו. אז יש לי כאן סרט קטן שמראה את החזרה לניסוי של שפיימן ומנגולד, שמראה באמת את הקסם שבניסוי, שבו מניפולציה מאוד קסה, אתם רואים כאן את דידה רוברטיס, שלוקח את התאים שיעשו את האזור העתידי של הראש, והוא לא מנתח דגול, לא הייתם רוצים שהוא יעשה לכם ניתוח מוח, אבל הוא לוקח את הקבוצה הזאת של התאים, ומשתיל אותה באזור הצידי של העובר המקבל, קבץ קטן, מאוד חשוב, והתאים האלה עוברים אינטגרציה בתוך העובר המקבל, ויומיים לאחר מכן מקבלים עובר בעל שני ראשים שסוחה בתוך המים. באמת ניסוי מדהים. אז אם אנחנו רוצים להבין את המהות של ההחלטות שעומדות בפני התאים, המשימה היא מאוד מורכבת, כי ההתפתחות העוברית איננה כמו תזמורת שיש לה מנצח. אין מנצח, לא ברור מי המנצח שמכוון את התהליך. יש סקריפט שכתוב איפשהו בתוך ה-DNA, כי עובדה שזה מדויק וחוזר על עצמו, אבל איפה הסקריפט הזה? הוא לא נמצא אצל המנצח, הוא גם לא נמצא אצל כל אחד מהתאים, בניגוד לזמרים ולנגנים כאן שיכולים לראות מראש את כל היצירה שהם יצטרכו לבצע. אז איפה נמצא הארכיטקט שמכוון את התהליך הזה? והניסוי של שפיימן, כמה שהוא היה דרמטי, בעקבותיו באו 50 שנה של תסכול מוחלט בשטח. כי לא הצליחו להשתמש באמצעים ביוכימיים כדי לזהות את אותם פקטורים היסטוריים שבאמצעותם התאים מדברים אחד עם השני תוך כדי יצירת הראש החדש הזה. והתשובה באה מכיוון אחר לגמרי, מגנטיקה של דרוסופילה, שחגגה לפני שנתיים או שלוש, 100 שנה להיווסדה, ובעצם היצירה של גנטיקה של דרוסופילה נעשתה באוניברסיטת קולומביה על ידי תומאס מורגן. שחזרו עכשיו את המעבדה שבה התבצעו הניסויים האלה, ויש אפילו סרט שהולך לצאת על הפרספקטיבה של אותה מעבדה מתוך העיניים של הבת של ברידג'ס, שעבד במעבדה והיא עדיין בחיים, וכן אני מאוד מחכה להופעה של הסרט הזה. אז למה דרוסופילה? אחד היתרונות
העקרונות שלה הוא העובדה שזמן מחזור החיים הוא קצר, כך שעוברים בסך הכל שבועיים, או עד 10 ימים בשבועיים, מאז שהנקבה מטילה את הביצה המפרית ועד שיוצא זבוב בוגר שיכול ליצור צאצאים חדשים. כל נקבה יכולה להטיל 200 ביצים, כך שיש הרבה צאצאים שאפשר לעקוב אחריהם, וההתפתחות העוברית מתבצעת מחוץ לגוף של הנקבה, כך שקל לעקוב אחרי השלבים השונים בהתפתחות העובר. והרעיון, או אחד השימושים העיקריים לדרוזופילה, בשלב הראשון הוא לפצח את המנגנון של המכניקה של קרומוזומים ואיך הם מתנהגים וכולי, אבל מעבר לזה, השימוש הרחב יותר הוא האפשרות להשתמש בגנטיקה ובסריקות גנטיות כדי לזהות תהליכים חדשים ובלתי מוכרים. ואם מנסים לסכם במשפט אחד את המהות של הגנטיקה, או של הגישה הגנטית, הרעיון הוא בעצם, אם תרצו, של הנוכחות של החסר. או הרעיון הוא שאנחנו מסלקים איזשהו גן, זה יכול להיות גן שאנחנו מראש מכוונים אליו ומסלקים אותו, או מסלקים בצורה אקראית כל מיני גנים, ומסתכלים מה קורה כאשר אותו גן או אותם גנים חסרים. ומתוך החסר, מתוך הפנוטיפ שמתגלה לנו כאשר הגן חסר, אנחנו מנסים להשיג על התפקיד הנורמלי של אותו גן. אז לנסות להראות את זה באנלוגיה, כאן למשל אתם רואים את הנוכחות של החסר, העלים האלה היו שם, אבל הם כבר לא שם, אבל אנחנו מאוד מאוד מרגישים אותם. הגישה הגנטית שעמדה מאחורי הפיצוח של התהליכים העובריים הייתה הגישה הבאה, שהתבצעה על ידי אריק פישהאוס ויאני נוסלנג, שקיבלו את פרס נובל ב-95. הרעיון היה שניתן להשתמש בעובר של הדרוזופילה, שהגודל שלו הוא 0.5 מילימטר עד 0.2 מילימטר, כדי לחפש את הגנים שאחראים להתפתחות העוברית. התהליך של ההתפתחות העוברית לוקח 24 שעות. בסוף התהליך הזה, השכבה החיצונית של התאים, תאי האפידרמיס, מפרישים שכבה קשה של קוטיקולה, שאתם רואים אותה כאן, שמגינה על העובר מפגיעות מכניות ומהתייבשות. והיתרון הגדול הוא שלקוטיקולה הזאת יש תבנית. התבנית של התאים, של תאי האפידרמיס שהפרישו אותה, משתקפת בתבנית של הקוטיקולה. אתם רואים שיש כאן ראש וזנב, אפשר לראות סגמנטים וכולי, כך שבעצם זה מין שלד חיצוני כזה, שהוא מאוד עמיד, הוא לא נשבר ולא מתקלקל, אבל הוא משקף את התבנית של התאים שהפרישו אותו. ולכן ניתן... לבחון את המערכת ולתת לה להביא את התשובות אלינו ולנסות להבין אותם דרך המוטנטים שהמערכת תגלה לנו. והעיקרון השני מאחורי סריקה גנטית הוא שהיא מרבה, saturating. זאת אומרת שאם נבדוק מספיק מוטציות, נזהה לא רק גן אחד או שניים שמשתתף אולי בתהליך, אלא את רוב הגנים, אם לא את כולם, שמשתתפים בתהליך שאותו אנחנו בוחנים. אז זה מה שנעשה בסריקה הזאת. והתוצאות היו מדהימות ומפתיעות מכמה סיבות. קודם כל, ניתן היה לחשוב שאם אנחנו עושים עובר שיש לו 50,000 תאים, מספר הגנים שיהיו מעורבים בתהליך הזה יהיה עצום, וההפתעה הייתה שלמרות שלעזבו ב-13,000 גנים, רק 200 גנים מעורבים בקביעת התבנית העוברית, מספר קטן להפליא. מעבר לזה, ניתן היה את אותם 200 גנים לקבץ לקבוצות כאשר גנים שונים משפיעים על אותו תהליך וגורמים לאותו פנוטיפ. כך שבסך הכל היה מספר קטן של קבוצות של גנים שכולם נתנו אותו פנוטיפ בכל קבוצה, וכל קבוצה מייצגת תהליך מסוים שקורה.
וההפתעה השלישית הייתה שכאשר ניגשו לסריקה הגנטית הזאת, אי אפשר היה לדעת מראש האם התהליך של ההתפתחות של הדרוזופילה הוא תהליך שייחודי לזבובים והעקרונות שמנחים את התפתחות העוברים בבני אדם, בפילים או בקופים יהיו שונים לחלוטין, או שבאמת ניתן לזהות באמצעות המערכת הזאת איזושהי שפה אוניברסלית שמאפשרת יצירה של עוברים בכל היצורים הרב-תאיים. ומה שהמוטנטים האלה שהתגלו בסקרין הזה גילו, הם בעצם את אותה מערכת תקשורת מסתורית ששפמה ציפש ולא יכל למצוא, וכאן פתאום גילו אותה לראשונה באמצעות אמצעים גנטיים, בעצם את הדרך שבה תאים מדברים אחד עם השני, כאשר תא אחד מפריש חלבון שהוא הורמון, והתא השני, התא שמקבל את הסיגנל מייצר קולטן על פני שטח התא ומקבל את העובר אינטראקציה עם אותו הורמון, האקטיבציה, האינטראקציה הזאת גורמת לאקטיבציה של העברת אותו, שבסופו של דבר מגיעה אל הגרעין ומשפיעה על מערך התפתחות הגנים בתא שמקבל את הסיגנל. כפי שאמרתי, ישנם בסך הכל 5 או 6 מסלולי תקשורת כאלה ששמורים במהלך האבולוציה בכל היצורים הרב-תאיים. אם תרצו, הם מהווים את המהות של יצירת אורגניזם רב-תאי, והאורגניזם הרב-תאי הקדמון לפני 8 מיליון שנה או ביליון שנה, כל המסלולים האלה היו קיימים כבר באותו ייצור. ולמרות שכל אחד מהמסלולים האלה יש לו מרכיבים שונים, ההיגיון שעומד מאחורי כל מסלול מבחינת העברת אינפורמציה מחוץ לתא אל הגרעין קיים בכל אחד מהמסלולים האלה. רק אציין בקצרה שהמסלול המחקר האישי שלי הגיע לאותה תובנה רק מהכיוון, בדיוק מהכיוון ההפוך, כאשר אני התחלתי בגנים שגורמים לסרטן בבני אדם שהתפקיד הנורמלי שלהם לא היה ידוע, וחיפשתי הומולוגים ב-DNA של דרוזופילה ומצאתי חלק מאותם גנים, ובעצם שתי הגישות האלה של forward genetics ו-reverse genetics השתלבו כאן והצטלבו בדיוק באותם גנים. אני רוצה לציין גם שהגילוי הזה של שימור של גנים במהלך האבולוציה יצר תמונה הרבה יותר אוניברסלית של הביולוגיה ב-30 השנה האחרונות, כי המשמעות היא שלמרות שחוקרים יכולים לעבוד על מערכות ביולוגיות מאוד שונות כמו עין של זבוב ובלווה של תולעת או סרטן בבני אדם, הם בעצם עובדים בדיוק על אותו מסלול ועל אותם מרכיבים, ולכן הצורך בדו-שיח וקומוניקציה בין השטחים השונים היה הופך להיות הרבה יותר חשוב, וכמובן ניתן לנצל כל מערכת ביולוגית ליתרונות שהיא מספקת ולקבל תמונה הרבה יותר שלמה ורחבה. אוקיי, אז אם תרצו, מערכת העברת האותות בין התאים היא כמו אותם שחקנים בפלייבק תיאטר שמעבירים איזה חפץ דמיוני משחקן אחד לשני, והחפץ הזה משתנה תוך כדי הגלגולים שלו בין האנשים וכו'. אז אוקיי, אנחנו יש לנו מסלולי תקשורת, והשאלה היא עכשיו איך מסלולי תקשורת יכולים בסופו של דבר ליצור תבניות באוכלוסייה של תאים שמתחילה ממצב שבו כל התאים זהים אחד לשני. ואני אתן לכם דוגמה פשוטה יחסית, כאשר המטרה היא לקחת גריד כזה של תאים שזהים אחד לשני וליצור בסופו של דבר מערך של תאי עצב שיהיו מופרדים או שימצאו במרחקים קבועים אחד מהשני ויהיו מופרדים ביניהם בתאים שאינם תאי עצב. והרעיון הוא הרעיון הבא, אתם תכתירו את זה בסרט, כאשר כל התאים זהים אחד לשני, אבל ישנם פלוקטואציות אקראיות בביטוי של ההורמון שהתאים האלה מבטאים, וכאשר הרמה עולה מעל רמה מסוימת, התא הופך להיות תא עצב, אבל במקביל, דרך מערכת התקשורת בין התאים, הוא משדר לשכנים שלו ואומר להם, אני תא עצב ולכן אתה לא תהיה תא עצב. והתהליך הכפול הזה של דיפרנציאציה מצד אחד ועיכוב של השכנים מצד שני יוצר בסופו של דבר גריד מאוד מסודר של תאי עצב שמוקפים בתאים רגילים. אז כאן תא אחד הופך להיות תא עצב, ואז הוא אומר זה ירוק, לא כך רואים את זה, הוא אומר לשכנים שלו להיות תא מסוג אחר, ו...
והתהליך הזה יכול לחזור עוד פעם ועוד פעם, ובסופו של דבר מקבלים גריד מסודר כזה מאוכלוסייה של תאים שהתחילו ממצב שבו הם זהים אחד לשני. ככה זה נראה במציאות, אתם רואים תאי העצב בתורקס, בחזה של הדרוזופילה, כאן באדום, כאשר הם מוקפים בתאים שאינם תאי עצב, ואם תרצו הדבר הזה דומה לשמשיות על חוף הים שנמצאות במרחקים קבועים אחת מהשני. עכשיו ניתן לראות את התהליך הזה גם בסרט, כאשר תאי העצב כאן יהיו מסומנים באדום, והתאים שאינם תאי עצב בירוק, ואנחנו נראה את התהליך עצמו כמו שהוא קורה לאורך כ-24 שעות בקיופה. אז אנחנו רואים כאן מתחילים להופיע תאים במרחקים קבועים, ויופיעו תאים חדשים, ובסך הכל בתוך הדו-שיח הדינמי הזה מקבלים בסוף גריד די מסודר של תאים. עכשיו, אני אמרתי שהמהות של הגנטיקה היא בעצם ניסיון להבין את היש מתוך ה-N, ואני אתן לכם דוגמה מהמערכת הזאת. מה יקרה אם נסלק את הקולטן מקבוצה מסוימת של תאים במערכת הזאת? התאים בעצם יהפכו להיות חרשים, אם תרצו, לא מסוגלים לקבל את האותות מהשכנים שלהם, למרות שהשכנים ישדרו את האותות האלה, ואתם רואים כאן קבוצה כזאת של תאים, והתוצאה היא לכן שמאחר והם אינם מקבלים את האותות מהשכנים, כולם הופכים להיות תאי עצב, כי לכולם יש את הפוטנציאל להיות תאי עצב. אז אם תרצו, זה יותר בניגוד לשמשיות בקרטים שהיו מאוד מסודרות, זה יותר דומה לשמשיות על חוף הים של תל אביב, שהן קצת פחות מסודרות. עכשיו, השאלה בעצם מתהפכת, כי קודם התחלתי מתהליך מאוד מורכב, ואז אמרתי לכם שישנם בסך הכל 5 או 6 מסלולי תקשורת בין תאים, שמכוונים את כל התהליך הזה, ועכשיו השאלה מתהפכת במובן של איך מספר כל כך קטן של מסלולים יכול להביא למורכבות כל כך גדולה כמו עובר שיש בו מיליונים של תאים בעלי ייעוד שונה. ואני אנסה לתת לכם כמה עקרונות של איך לבנות מורכבות מתוך מערכת פשוטה יחסית של תקשורת בין תאים. אז העיקרון הראשון הוא לא לעשות את מה שרואים כאן. זה מצב מאוד מורכב, אתה מגיע לצומת, יש לך 6 אפשרויות שונות, מאוד מאוד מסובך. צריך לעשות החלטות פשוטות בכל אחת מהעצמתים, והרעיון הוא שהמורכבות בעצם נבנית מתוך הצטברות בזמן של החלטות פשוטות שעוקבות אחת אחרי השנייה. אם תרצו, אפשר לחשוב על משחק הדומינו הזה, כאשר בכל שלב הוספה של קובייה היא מאורה פשוט, אבל בסוף המשחק מקבלים שילוב די מורכב של קוביות שנבנה על השלבים השונים של המשחק. ואותו דבר קיים בהתפתחות, כאשר כאן למשל אנחנו רואים את יצירת הציר הקדמי אחורי בעובר הדרוזופילה, שמתחיל מגרדיאנט של חלבון שנמצא בריכוז גבוה יותר בראש ונמוך יותר בזנב. הגרדיאנט הזה מכוון התבטאות של גנים שיחלקו את העובר לשלושה אזורים. שלושת האזורים האלה עכשיו מדברים ביניהם ויוצרים באזורי המגע ביטוי של 7 פסים של ביטוי וכולי. כך שבכל שלב ההחלטה היא פשוטה, אבל ההצטברות של ההחלטות האלה יוצרת מורכבות. הרעיון השני הוא שלמרות שישנם רק 5 מסלולים, הם יכולים לעבוד בשילוב ביניהם. כמו שאפשר לחשוב על צבעי הבסיס, שהם מספר קטן של 3 צבעי בסיס, אבל הערבוב ביניהם יכול ליצור אינסוף צירופים. וכאן למשל אתם רואים מסלול אחד בעובר של הדרוזופילה, שוב, מסלול אחד שמופעל באדום ואחד שמופעל בכחול, ובאזור הצטלבות ביניהם ניתן להגדיר קבוצה מיוחדת של תאים שרק באזור החפיפה, שניתן לקבל ספציפיקציה גדולה יותר גם בזמן וגם במרחב על ידי שילוב בין מסלולים שונים. הנקודה השלישית היא שאותם מסלולי תקשורת שתיארתי הם בעצם כמו זרם חשמלי, אם תרצו. אין להם אינפורמציה בפני עצמם על התוצאה הסופית. כמו זרם חשמלי שאנחנו יכולים לחבר למחשב או לנורה או למאוורר ולקבל תוצאה שונה לחלוטין שתלויה במהות של הגוף שמקבל את אותו סיגנל. ואותו דבר נכון גם במהלך ההתפתחות. התאים בעצם
משתנים כל הזמן, משנים את הרכב החלבונים שלהם, ולכן הקונטקסט של התא מאפשר לו לפרש את אותה אינפורמציה שהוא מקבל דרך מסלול התקשורת בדרכים שונות בהתאם לשלבים השונים בהתפתחות. אני ניסיתי להדגים את זה כאן, היה בסומרוויל, בבוסטון, רחוב שבו בבית יש המון חדויות של מהגרים, יש מסעדה ברזילאית ומספרה ממרכז אמריקה וכו', ולמרות שכולם מסתכלים על אותו רחוב, הפירוש שהם נותנים לו מושפע מאוד מההיסטוריה שלהם ומהרקע שלהם. והנקודה האחרונה היא שאנחנו יכולים ליצור, למרות שאנחנו יוצרים צורות מורכבות, אם אתם רוצים לחשוב על החלוקה של הגוף של בעלי חוליות לחוליות שונות ושל חסרי החוליות לפרקים ששונים אחד מהשני, המבנה הבסיסי של הגוף מבוסס בעצם על יחידה מודולרית שחוזרת על עצמה. והשינויים שנותנים לכל אזור הם בסופו של דבר מודיפיקציות קטנות יחסית על אותו מבנה מודולרי. עכשיו בעזרת מודיפיקציה קטנה של יחידה מודולרית ניתן ליצור גיוון רב. הרעיון כאן היה שכל המרפסות יש את אותו ריהוט, אבל אפשר לסדר את הכיסאות בצורה שונה ולקבל דיברסיפיקציה בגופה. עכשיו דיברתי על תקשורת בין תאים כאשר התאים נוגעים אחד בשני, וההורמון שתיארתי קודם הוא הורמון שבעצם נמצא על שטח פני התא, ולכן התקשורת מוגבלת לאזורים מצומצמים. אבל בהרבה מקרים המטרה היא בעצם ליצור אינפורמציה שעוברת על פני אזור רחב מאוד. תאים בעצם רוצים להרגיש איפה הם נמצאים על פני המרחב השלם של העובר או של האיבר המתפתח. ואחד המנגנונים המקובלים ביותר, מנגנון שנקרא מורפוגן, זו מילה שהמציא בעצם אלן טיורינג בשנות ה-50, והרעיון הוא הרעיון הבא, מורפוגן הוא חומר מופרש, שמיוצר בקבוצה קטנה של תאים, כאן אנחנו רואים קבוצה של תאים בכנף המתפתחת של דרוזופילה שמייצרת את החומר הזה, שאנחנו רואים אותו כאן בלבן, הוא מופרש החוצה, ומתפזר במרחב החוץ תאים. וככל שנתרחק מהמוקד של ייצור החומר, נקבל כמות קטנה יותר של אותו חומר, כי הוא מתפרק בדרך, התאים מעכלים אותו וכו'. כך שבעצם לא רק מתוך ההיעדר והנוכחות של החומר, אלא מתוך היכולת למדוד את הכמות האבסולוטית שלו, התאים יכולים לדעת איפה הם נמצאים על פני המרחב הזה, ומתוך הכמות של החומר שהם רואים, יכולים לכוון את הייעוד שלהם לייעוד א', ב' או ג'. כך שהחומר נושא בתוכו אינפורמציה לא רק של בינארית, של און-אוף, אלא הוא גם מכוון את הייעוד של התאים השונים, ובעצם על ידי פיזור של מורפוגן אחד, אנחנו יכולים לקבל פטרנינג או יצירה של שדה שלם של תאים. אני פשוט ניסיתי להראות את הרעיון שאינפורמציה יכולה להגיע למרחקים ולעבור על זה יותר משורת תאים אחת. עכשיו יש לנו בעיה כאן, כי החוקים שמכתיבים את הדילול של אותו מורפוגן הם חוקים מאוד מקומיים, הם תלויים בפירוק של החומר, ביכולת שלו לעבור, להיכנס לתוך התאים ולהתפרק וכו'. אבל הרבה פעמים יש וריאציה בגודל, יש וריאציה בגודל של עוברים שונים מאותו מין, ויש הכרח לעשות מה שנקרא סקיילינג, למדוד את הגודל השלם ולהתאים את הפיזור של המורפוגן אל הגודל השלם כדי לקבל יצירה של פרופורציות. ואנחנו רק מנסים ומתחילים להבין את התהליך הזה של סקיילינג. ודני בן צבי, שהיה גם כן מלגי אדמס אצלנו, עבד על הנושא הזה. עכשיו עוד דרך לקרוא מורפוגן היא לקרוא אותו בזמן ולא במרחב. אני אתחיל בסרט ואחר כך אני אסביר למה אני מתכוון. אתם רואים כאן את הפלאשים בפיצה סיין הזה? ואם נעשה חשיפה ארוכה של אותה תמונה, כמובן שה-P יהיה חזק יותר מה-I, יהיה חזק יותר מה-Z וכו'. מתברר שזה המנגנון שקובע את הזהות של האצבעות השונות בגפיים שלנו. כאשר אם נסתכל על עכבר, עובר של עכבר בין 10 ימים, זאת הגפה הקדמית וזאת הגפה האחורית, ובחלק האחורי של הגפה, באזור שבסופו של דבר ייצור את האצבע הקטנה, מתבטא מורפוגן שנקרא סוניק הדג'הוג, אתם רואים אותו כאן בסגול,
הוא מתבטא רק בתאים, בקבוצה המצומצמת של התאים האלה, אבל הוא מופרש החוצה ומתפזר על פני כל הגפיים. והתוצאה היא שבשלב הראשון, כאשר הגפה היא קטנה, כל התאים יראו את החומר הזה, אבל כאשר הגפה גדלה, התאים באזור הרחוק ומרוחק ביותר יפסיקו לראות אותו, ואחר כך התאים הבאים וכו'. ובעצם ההבדל בזהות של האצבעות שלנו נקבע בזמן שבו התאים היו חשופים להשפעה של החומר הזה, כאשר התאים שייצרו את הזרת בסופו של דבר היו חשופים אליו לתקופה הארוכה ביותר. ולא ציינתי את זה קודם, אבל אותם, כל הגנים האלה שאנחנו מתעסקים איתם במסלולי התקשורת בין התאים כמובן מעורבים במגוון של מחלות ומומים גנטיים מולדים, ולמשל, חלק גדול מהמקרים של פולידקטילי, של יצירה של עודף אצבעות, נובעים מבעיות בביטוי של אותו גן סוניק הדשוג, אנחנו הדשוג. כאן אתם רואים פיצ'ר שהיו לו שש אצבעות וקראו לו האוקטופוס. עכשיו, הדברים שאמרתי מעלים שאלה בקשר לאבולוציה, כי אמרתי מצד אחד שאותם מסלולי תקשורת לא השתנו בביליון השנה האחרונות, אותם חלבונים שמשוחחים אחד עם השני כדי להעביר את האינפורמציה על הגרעין. ומצד שני, אנחנו יודעים שתבניות משתנות באבולוציה בקצב מאוד מאוד מהיר, ויהיה גלאפגוס שהיו את ההשראה להיוו את ההשראה לעבודה של דרווין, הם דוגמה מצוינת לזה, הם נוצרו בין לפני 600 אלף עד 4 מיליון שנה, ובאותה תקופה קצרה יחסית ישנם מגוון גדול של מינים שנוצרו ספציפית בצורה אנדמית באותם מינים. אז איך אפשר ליישב את שני הדברים האלה, את הפלסטיות האבולוציונית מצד אחד ואת הקיבעון של המסלולים שמכוונים את התהליך ההתפתחותי? והתשובה לזה, אם תרצו, נעוצה, או האנלוגיה הזאת אולי יכולה להדגים את זה, כאשר אם אנחנו לוקחים נגן וכלי נגינה, גם הנגן וגם הכלי הם אלמנטים קבועים, אבל על ידי החלפה של התווים ניתן ליצור אינסוף מנגינות. ובעצם אותו דבר קורה באבולוציה של תבניות, כאשר כל גן מורכב בעצם משני אזורים. אזור אחד הוא האזור שמכתיב את האינפורמציה הסטרוקטורלית לבנייה של החלבון, והאזור הזה, כפי שאמרתי, לא משתנה באותם מסלולי תקשורת. אבל לכל גן יש גם אזור בקרה, שהוא לפעמים גדול יותר מהחלק הסטרוקטורלי, והוא קובע איפה ומתי ובאיזה עוצמה אותו גן יתבטא. כי כפי שציינתי בהתחלת ההרצאה, היכולת לזהור או לבחור גנים שהתבטאו בתא נתון היא בעצם המהות של התמיינות התאים. ומתברר שהסלקציה האבולוציונית של תבניות עובדת על אותם אזורי בקרה מבלי שהיא משנה את המבנה של הגן שמתבטא. וכאן אנחנו למשל רואים דוגמה מינים שונים של דרוזופילה שהתפצלו ב-60 מיליון השנה האחרונות. התבניות של הפיגמנטציה מאוד שונות בכל אחד מהמינים, אבל החלבונים שיוצרים את הפיגמנטים הם בדיוק אותם חלבונים, והווריאציה התבצעה על האזור והמקום שבו, השלב והמקום שבו הגנים האלה מתבטאים, והיא יצרה את הגיוון העצום הזה בתבניות. הנקודה האחרונה שאני רוצה לגעת בה, וכשאני מציג את החומר הזה ברמה פופולרית, זה חשוב לי מאוד שהחלק הזה, היותר אפליקטיבי, יהיה בסוף ההרצאה ולא בתחילתה, כי אני חושב שהדרך שהשטח הזה יתקדם הוא לא מתוך מראש מתוך כוונה לרפא בני אדם, אלא להבין תופעות מאוד מאוד בסיסיות בטבע, אבל כמובן שלהבנה הבסיסית הזאת יש השלכות מאוד רחבות על רפואה ועל העולם האנושי. והשאלה היא האם ניתן יהיה להשתמש בממצאים האלה כדי ליצור בעתיד חלקי חילוף לבני אדם בצורה באמת מובנית ומסודרת, והבסיס לזה כמובן תאי גזע, כאשר הרעיון שעומד מאחורי תאי גזע הוא שתהליך ההתמיינות איננו מסתיים בסוף ההתפתחות העוברית, אלא הוא בעצם נמשך לאורך כל מהלך חיינו. ישנן מספר רקמות שמתחדשות כל הזמן לאורך החיים שלנו, והן כוללות את תאי העור, את התאים של האפיתל של המעי, שערות, תאי דם וכו'. והצורך הזה בחידוש של תאים בעצם מצריך מאגר גדול מאוד של תאים לא ממוינים
שיוכלו בסופו של דבר ליצור את אותם תאים ממוינים, ואנחנו כמובן לא יכולים לסחוב איתנו את התאים הלא ממוינים לאורך כל החיים שלנו, פשוט זה יהיה כבד מדי, ולכן תאי גזע מאפשרים גם לשמור על הספקה מתמדת של תאים לא ממוינים, ומצד שני להפריש הצידה כל הזמן תאים ממוינים שימלאו את החסר ברקמות שצריכות להתחדש. ורק כדי לתת לכם תחושה, התאים במעי שלנו מתחדשים כל שלושה ימים, כך שהתהליך הזה של התחדשות הוא תהליך מאוד מאוד דרמטי ודינמי. אז הרעיון שעומד מאחורי התהליך הוא שהחלוקה של תא גזע היא חלוקה אסימטרית, כאשר תא אחד שומר על התכונות של התא הגזע המקורי, בעוד שהתא השני מתמיין בהתאם לצרכים של הרקמה שבה הוא נמצא, וכמובן שחשוב מאוד לשמור על האיזון הזה, כי אתם יכולים לראות שכל הפרה של אותו איזון יהיו לתוצאות מאוד מאוד דרמטיות והרסניות. אם ניצור יותר מדי תאי גזע נקבל גידולים סרטניים, ואם התאים יפנו יותר מדי לכיוון ההתמיינות נאבד את היכולת לחדש את תאי הגזע. ואחד העקרונות המקובלים כדי לשמור על האיזון העדין הזה הוא על ידי עיקרון או מבנה שקוראים לו הנישה, stem cell niche. והרעיון הוא הרעיון הבא, כאן אנחנו רואים את העין של דג, דג הזיברפיש, זאת היא העדשה, ומסביב לעדשה נמצא האזור שמסומן כאן באדום שבו נמצאים תאי הגזע. התאים האלה מתחלקים והצאצאים שלהם מתחלקים החוצה ויוצרים את תאי העצב שמקיפים כאן את העדשה. והרעיון מאחורי הנישה הוא שזאת סביבה גיאוגרפית מוגבלת, שרק באותה סביבה תאי הגזע יכולים לשמור על התכונות הלא ממוינות שלהם. כך שברגע שהם נדחקים החוצה מתוך אותה נישה, הם מאבדים את התכונות של תאי גזע. והיכולת להגביל את הסביבה הזאת ברמה הגיאוגרפית, אם תרצו, ברמה פיזית, באמת מבסטת באופן מתמיד ומבוקר את מספר תאי הגזע, כי כל תא שנדחק מחוץ לאזור הזה מתמיין ויוצר את הרקמה שאותה תאי הגזע יוצרים. כדי לתת תחושה יותר אינטואיטיבית לתהליך הזה, חשבתי על מאפייה שבה יש מה שנקרא ה-mother או האיסה או השיאור של השמרים, שהרופא שומר לפעמים לאורך עשרות שנים וכל הזמן מטפח ומשמר את ה-mother yeast שלו, אבל כמובן שמשתמשים ב-mother גם כדי ליצור את הבצק ואת הלחמים, והאיזון הזה בין שמירה על המאדר מצד אחד ובין הפרשה של חומר מתוך המאדר ליצירת הלחמים בעצם משקף אולי את אותו איזון שקיים בבקרה של תאי גזע דרך הנישה. כאשר צילנתי שם במאפייה, זה כמובן היה ברשות והיה בסדר, אבל אחרי כמה זמן מגיע לבעל המאפייה ואומר לי, I understand that you are shooting my mother. עכשיו, התאי הגזע שתיארתי עד עכשיו, המקור שלהם הוא מוגבל, כי הם תלויים ברקמה המקורית שבה הם נמצאים ובנישה הספציפית בתוך הגוף שבה הם משמרים את תאי הגזע. אבל לאחרונה, בעצם משנת 2006, הייתה תגלית של שינגה ימנקה, שקיבלה עליה פרס נובל לפני שנה, שאפשרה ליצור תאים בלתי ממוינים בעצם, שיכולים להוות תאי גזע בצורה בלתי מוגבלת. והרעיון היה לקחת תאים ממוינים וניתן היום לבטא בהם ארבעה גנים בסך הכל, והביטוי של אותם ארבעה גנים מחזיר את התאים האלה למצב הבלתי ממוין שלהם, וכאשר יש לנו תאים בלתי ממוינים ולא אכפת לנו מאיזה מקור, כאן למשל יש תאים שנלקחו מתוך האור, ועכשיו התאים האלה מוכוונים כדי להפוך לתאי עצב. כך שאנחנו יכולים להחזיר את התאים אחורה, לקבל אותם במספרים בלתי מוגבלים, ואחר כך לכוון אותם ליצור את הרקמה שבה אנחנו מעוניינים, וזה כמובן יוצר פוטנציאל עצום מבחינת היכולת בעתיד באמת ליצור חלקי חילוף מהתאים של הגוף שלנו, ועל ידי זה להימנע מהצורך בהשתלות ודחייה אימונולוגית וכו'. ואת הרעיון הזה של חינוך מחדש, אם תרצו, ניסיתי להדגים כאן בקבוצה של אנשים שאיבדו את העבודה שלהם והם עוברים חינוך מחדש
חינוך מחדש לא נשמעת, אבל טריינינג לתפקיד אחר שאיננו קשור להתמחות הקודמת שלנו. עכשיו, התהליך הזה של יצירה של תאים בלתי ממוינים איננו טריוויאלי, כי זה לא מספר, או נגיד שכאשר תא מבטא, תא ממוין מבטא מערך מסוים של גנים, הדבר הזה קשור לא רק לביטוי של מולקולות של RNA מהסוגים שהוא רוצה, אלא ישנו מערך שלם שבו התאים מסמנים את ה-DNA שלהם, את החלבונים שנקשרים ל-DNA בצורה אפיגנטית, ומקבעים את המצב שבו התא נמצא. וכדי להחזיר את התאים אחורה למצב הבלתי ממוין, אנחנו צריכים לא רק למחוק את כל הגנים שהם מבטאים, אלא גם למחוק את אותם סימונים אפיגנטיים, וזה לא כל כך פשוט, כמו שלא פשוט להוריד כתובת קעקע כזאת, שהיא גם כן סימון אפיגנטי. אז האתגר שעומד בפנינו בעתיד, מבחינה רפואית, הוא היכולת לא רק ליצור תאים בלתי ממוינים בכמות גדולה, אלא גם לכוון אותם להתמיין וליצור את הרקמה שבה אנחנו מעוניינים. וזה דבר שהוא פשוט יותר וכבר נעשה היום במקרה של רקמות כמו רקמת הדם שבה אתם נמצאים בסוספנסיה, הוא כמובן הרבה יותר מסובך כאשר עוסקים ברקמות שיש להן מבנה תלת ממדים מורכב, הן מורכבות במספר סוגי תאים, כמו למשל כאן אתם רואים את זהו אי של לנגרהנס, קבוצה של תאים שנמצאת בתוך הפנקריאס, ואחראית להפרשת אינסולין, היא מורכבת מתאים שונים, אתם רואים כאן בלבן בשלפוחיות לבנות קטנות את האינסולין שהתאים האלה מפרישים. ואם נרצה לרפא חולי סכרת נעורים על ידי יצירת תאי לנגרהנס, אנחנו באמת צריכים לדעת ולהכיר את כל אחד מהשלבים שנחוצים כדי לבנות את המבנה המורכב והמדויק הזה. כך שה... דו-שיח הזה בין מדע בסיסי מצד אחד ובין יישומים קיים כל הזמן, ואחד הדברים שאנחנו מנסים להתריע עליו כל הזמן הוא שיותר ויותר המדע, או בייחוד המימון של מחקר מדעי, עובר למימון של דברים מאוד יישומיים, כי התחושה היא שאנחנו יודעים כבר הכל ובואו נלך עכשיו ונעשה עם זה משהו משמעותי שאפשר להשתמש בו, אבל אני חושב שמה שה... מחקר ב-30 השנה האחרונות בביולוגיה התפתחותית הראה לנו הוא שכל פריצות הדרך באה מתוך אנליזה של תהליכים מורכבים ביצורים פשוטים יותר, כמו תולעים וכמו זבובים וכמו שמרים בחלק מהמקרים, שבהם ניתן באמת לפצח את המערכת באופן גנטי ולהשליך אחר כך את המסקנות על מערכות מורכבות יותר. והתהליך הזה לא הסתיים, יש לי צורי המודל עוד הרבה מאוד מה ללמד אותנו, אני חושב שמאוד חשוב במימון של מחקר מדעי לשמור על האיזון הזה בין מדע בסיסי ובין מדע יישומי. אז רק לסיכום, מה שניסיתי להראות לכם הוא שהתהליך של התמיינות עוברית נקבע על ידי אינטראקציות בין תאים, כאשר הייעוד של התאים איננו מוכתב מראש, התבנית מוכתבת בסופו של דבר על ידי חוקים, החוקים האלה נמצאים בתוך הגנום, אבל התוצאה הסופית היא תלויה במשחק המקומי שקורה בין תאים בכל אחד מהשלבים האלה. מערכות הקומוניקציה בין תאים הן אוניברסליות ומשותפות לכל היצורים הרב-תאיים. היצירה של גיוון בתבניות תוך כדי תהליך האבולוציה קורית בייחוד על ידי שינוי אזורי הבקרה של אותם גנים ולא על ידי האזור הסטרוקטורלי שלהם, ובסופו של דבר שההבנה והיישום של תאי גזע שהם תאים בלתי ממוינים יכולים להיות בעלי חשיבות רבה מאוד למחלות אנושיות ולפתולוגיות מסוגים שונים. ולסיכום אני רוצה להודות למכון רדקליף שאפשר לי לבלות שנה שבה באמת התרכזתי בפרויקט הזה, לאנשים במעבדה שלי על שיחות מתמידות וגם לאנשי המעבדה שלי וגם לקולגות על תרומות מדעיות שהן ותמונות מדעיות שהן שלחו לי בנדיבות ועל דו שיח מתמיד על הפרויקט עם אשתי והרבה ואני מספיק ספק.
זמן יושב לעשות את זה. אז בבקשה. אולי אני אשאל את השאלה הראשונה. דיברת הרבה על המשותף בין התהליכים לפילוסופיה ולבני אדם. ואני תמה, מה ידוע היום לחוקרים בשטח, אם כל השאלה הפוכה, מה מותר האדם מהפילוסופיה? אוקיי, אז אם מסתכלים על מספרי הקנים, ההבדל הוא לא גדול, האם לפילוסופיה 13,000, לאן יש 25,000, לא כל כך הרבה יותר, אבל האם יש 20,000 גנים, שזה לא מספר הגנים, אם כי כנראה שביצורים מפותחים יותר, אותם המורכבות של הגנים הקיימים היא גדולה יותר והם יכולים להיות ביותר צורות ומופעים, מה שיוצר גיוון גדול יותר. התהליכים שאני תיארתי מגיעים בדיוק עד השלב שבו אתה מגיע ברמה של יצירה של רקמות ודיברסיפיקציה בין תאים וכו', אני חושב שהעקרונות הם בדיוק אותם עקרונות ולא יהיו הבדלים, זה כבר בדיוק אותם מסלולים. ואני חושב שהיום כשאנחנו ניגשים לחקור רקמה לא ידועה ולשאול מהם הכוחות שמכבדים את ההתמיינות של אותה רקמה, אני לא חושב שמצפים למצוא מסלול שלא הכרנו קודם, אלא השאלה היא בעצם איך מסלולים שאנחנו מכירים יעבדו שם ולפי איזה עקרונות. המורכבות של יצורים עילאיים נובעת באמת, אני חושב, מפיתוח של מערכת עצבים מורכבת יותר ותהליכים של אינטגרציה של אינפורמציה וזיכרון ומודעות וקונשסנס וכל הדברים המורכבים האלה שאתם מנסים לפצח במחקר שלכם. וכאן אני חושב יש הבדל בין יצורים פשוטים יותר שצריכים למלא טאסקס יותר מוגדרים ובין יצורים עילאיים. אבל מבחינתנו ברמה של ההחלטות שהתאים צריכים לעשות תוך כדי תהליך התמיינות והמכניזם שהם משתמשים בו, אני חושב שזה בדיוק אותם תהליכים ובדיוק אותם מסלולים. כן. 10,000 גנים הנוספים שיש בבן אדם, האם אלה באמת שקשורים במערכת העשבים? לא, קרה תהליך של דופליקציה של הגנום, כך שחלק גדול מהגנים שנמצאים בעותק אחד בדרוזופילה, הייתה דופליקציה כפולה בעצם, נמצאים בארבעה עותקים בבני אדם, האוקסג'ינס למשל, המפורסמים. יש עותק אחד בדרוזופילה וארבעה עותקים בבני אדם, כך שזה לא גנים מסוג שונה לחלוטין, אלא זה פשוט דופליקציה של מערכות קיימות. זה שוב הופך את המחקר בדרוזופילה להרבה יותר נוח, כי כשאנחנו חושבים על אנליזה גנטית, אם יש לך גן שמופיע ארבע פעמים, אתה מסלק קופי אחד, לא קורה שום דבר, שני קופים, לא קורה כלום, לפעמים צריך לסלק את כל הארבעה, שמאוד קשה, כדי לקבל פנוטיפ, ועוד שאם יש לך רק עותק אחד, הפנוטיפ הוא הרבה יותר דרמטי. תהיתי כמה מההכתבה של ההתפתחות הראשונית של העובר מוכתבת על ידי באמת הסיגנלים שהוא מקבל כביכול מהסביבה, וכמה ממנה זה באמת מוכתב על ידי האימפרינטינג שיש עוד מהאם. אז לדוגמה, אם אתה תחשוף עובר של סוג מסוים של דרוזופילה, בסיגנלים שהוא היה מקבל מסוג אחר, אז בדיוק לאותה רמה של נוטש פאפוי או הדג'וג פאפוי וכל זה, אז אתה תקבל בדיוק את אותו פאטרנינג שהיית מקבל בזן השני של העובר. אוקיי, אז השאלה, אם אני מבין אותה, נוגעת בעצם לתהליך הראשוני ביותר, שבו יכול לקרות ברמה של תא בודד, אפילו ברמה של הביצה או של העובר בעל התא האחד, שבו השאלה היא איך אנחנו שוברים את הסימטריה הראשונית. והסימטריה הזאת צריכה להישבר במספר צירים, בציר קדמי אחורי, בקן גב, לפעמים גם ימין שמאל. והתהליך הזה קורה על ידי מאורעות שאנחנו קוראים להם symmetry breaking events, שקורים בדרך כלל בשלב של הביצה עצמה או בשלב של ההפריה. בניגוד למסלולים ההתפתחותיים שהם כל כך שמורים, ה-symmetry breaking event, אני תכף אתן דוגמאות לכמה מאורעות כאלה, הוא מאוד שונה מ-species ו-species ותלוי בביולוגיה של אותו species, כאשר, של אותו מין, כאשר הרעיון שאנחנו רוצים
לקחת את ה-symmetry breaking event ושוב להפוך אותו לתהליך שהוא ברור, unequivocal, שלא יהיו בו שום פספוסים ואי בהירויות. אז למשל, בעובר של הצפרדע שהראיתי לכם, אנחנו מתחילים מתא ביצה שהוא סימטרי בסירקמפרנס שלו, בהיקף שלו. תא הזרע יכול לחדור בכל מקום בשליש העליון של הביצה, אין שום מבנה מוכתב מראש, אבל במקום שבו תא הזרע חודר, זה גורם לשינוי סימטריה בתוך התא, כך שהאזור מול האזור שבו חדר תא הזרע יהפוך להיות הראש של העובר העתידי. כך שמתחילים במצב סימטרי לחלוטין ומאורע אקראי אבל דרמטי שובר את הסימטריה הזאת בצורה מאוד מאוד ברורה. במקרה של דרוזופילה בעצם כל שבירת הסימטריה נעשית בביצה עצמה תוך כדי התהליך של יצירת הביצה. אז למשל בציר הבטני גבי הגרעין נותן לאחד הכתבים ולא משנה לאיזה קוטב, אבל ברגע שהוא נמצא בקוטב הזה זה יהיה האזור הגבי של ה... אמרת קודם שהתאים יכולים להרגיש לא רק אם יש חומר או לא, אלא גם ממש בכמון. סתם מעניין אותי איזה מנגנונים יכולים אפשר להם למדוד כמון בצורה... שאלה מאוד חשובה, וחשוב לציין שהתאים צריכים לעשות את זה מבלי שהם מסתכלים ימינה ושמאלה על השכנים שלהם, אלא באופן אבסולוטי למדוד את הכמון של החומר. זה באמת, המנגנון של מורפוגנים, כמה שהוא כללי ונלמד, בעצם השאלות העיקריות הן עדיין פתוחות לחלוטין. אז שאלה אחת, השאלה שאת העלית באמת, איך אפשר לבדוק או נתחיל? השאלה הראשונה היא, מאחר והכמות של החומר היא הגורם הקריטי, איך המערכת עמידה בפני פלוקטואציות טבעיות שקורות בכל מערכת ביולוגית, והפלוקטואציה הדרמטית ביותר, כי שאנחנו יכולים לקחת סבובים שהם הטרוזיגוטיים, מכילים רק עותק אחד של המורפוגן, ככה בודדו את המוטציה, והם מתפתחים בסדר כמור, אז מצד אחד אנחנו קוראים את הכמות של המורפוגן, ומצד שני גם אם יש חצי כמות הכל בסדר. וזה נוגע באמת לסדרה חדשה של שאלות שאני חושב שהם יעמדו בחזית הביולוגיה ההתפתחותית בעתיד, שמחברות בין הסתכלות גנטית ובין הסתכלות כמותית, שכוללת systems biology ומודלינג וכולי, כאשר לכל מסלול כזה, או לכל שלב, אנחנו צריכים לחשוב מהם ה-design principles שמקנים למערכת הזאת עמידות בפני פלוקטואציות ובריאביליות ביולוגיות. ובשנים האחרונות אנחנו מתחילים לגלות מערכות שבאמצעותם התאים או המערכת יודעת איכשהו לעשות adjustment ותיקון לווריאציות בדבר הזה. אז שאלה אחת היא איך אתה באמת שומר על איזושהי דיסטריביוציה קבועה, פיזור קבוע, למרות פלוקטואציות ביולוגיות טבעיות. שאלה שנייה נוגעת לנקודה שאת העלית, איך, זאת אומרת, זה כמעט פלא לראות שיש פיזור רציף של אותו מורפוגן, אבל כשאתה מסתכל על התוצאה הסופית, ישנו גבול חד מאוד, כאשר התאים יודעים למדוד הבדלים של פחות מ-10% בין הכמות של החומר הזה, בין תא הימין ותא שמאל, ולהחליט שהם הולכים לכיוון א' או לכיוון ב'. וכאן שוב, השאלה היא פתוחה לחלוטין, אחד המנגנונים שמשתמשים בהם הוא העובדה שמסדול התקשורת הזה מפעיל בסופו של דבר חלבון שנקשר ל-DNA, שנקרא transcription factor, ועל ידי יצירה של קואופרטיביות, יצירה של מספר binding sites לאותו transcription factor, יוצאים אפקט של heel curve, shift חד יותר, אבל זה נכון רק בחלק מהמקרים. זאת שאלה שהיא עדיין באמת פתוחה לחלוטין, זה מאוד מאוד... טוב, בני, תודה רבה.